היי לכולם, זו אני הילי זווארו. היום אני רוצה להראות לכם אתר מדליק שנקרא Teamim, teamimg.now.ch. זה אתר, למעשה מעלים תמונה ואפשר בעצם לכתוב על גבי התמונה כל דבר שקשור לשיעור. אז למשל אפשר להעלות את מפת העולם, להעלות פתקיות, תלמידים יכולים לכתוב ואפשר לנהל איזשהו דיון מקוון עם תגובה שכותבים על גבי מה שנכתב, ואפשר לענות שוב תגובה 2 ולקיים דיון על גבי תמונה. שוב, אלה הם נקודות ותלמידים באופן שיתופי יכולים לכתוב על גבי הנקודות האלו. אז דבר ראשון שנעשה, ניכנס ל-teamimg.now.ch, ופה אנחנו צריכים להכין תמונה מבעוד מועד. אנחנו נלחץ על המילה upload ונבחר את התמונה מהמחשב. התמונה תעלה והתמונה מוכנה. כל שעלינו לעשות כדי לשלוח לתלמידים זה להעתיק את כתובת האתר הזה מפה ולעשות Ctrl C או מכה שימני copy ולתת את זה לתלמידים שלנו. כשהם ייכנסו זה ייראה בדיוק אותו דבר. וכך יש לנו בעצם תמונה שיתופית שכותבים עליה. שימו לב שאם אני אלחץ פה, אז תלמידים לא יוכלו לראות תגובות אחד של השני. אז אם אנחנו רוצים לאפשר דיון, צריך לאפשר להיות במצב כזה. אז לדעתי החוזקה הגדולה של האתר הזה זה שאפשר לקיים דיון על גבי תמונה ולהגביר את השיתופיות. אז בואו נראה כמה רעיונות. טוב, אז רעיון ראשון באמת, כמו שראינו, להתייחס למפת העולם ולכתוב משהו בהקשרים של מפת העולם. זה יכול להיות כמובן מזג אוויר, אם זה שיעור במדעים, אז אקלים מסביב לעולם, תופעות טבע וכדומה. וכמובן יכול להיות גם שיעור גיאוגרפיה, יכול להיות גם איזשהו שיעור רב תרבותי, שבו חוקרים וכותבים מידע על מדינות מסוימות בעולם. אז זה יכול באמת להתקשר לאקלים ומדעים, גיאוגרפיה, ואפילו זה יכול להתקשר להיסטוריה מסביב לעולם, אם לומדים היסטוריה עולמית וכדומה. וכן גם שפה זרה אפשר, תלמידים יכולים לחקור ולכתוב על גבי התמונה פרטים שהם גילו על מדינות אחרות בעולם. אפשרות שנייה זה באמת לקחת איזשהו סיפור שלמדנו ולעמוד על כל דמות ולכתוב עליה מידע מתוך הסיפור, מאפיינים של הסיפור, מה עבר על הדמות, מה הדמות חושבת. זה יכול להיות מכוון לפי מה שהמורה אומרת. למשל, כתבו דברים שעדיין איננו יודעים על הדמויות האלה, ואפשר לעמוד על הדמות, למשל, ולכתוב איננו יודעים למה היא התכוונה כאשר היא אמרה כך וכך, או איננו יודעים מה כוונת הדמות הזו כאשר היא שאלה שאלה מסוימת. זאת אומרת, המורה יכולה לשאול שאלות שיכוונו את התלמידים לכתיבת מידע מסוים בהקשר של סיפור שלמדנו, סיפור שיש בו מספר דמויות. אפשר לשלב את זה גם עם לימודי תזונה, חינוך גופני, מדעים, לכתוב ערכים תזונתיים על גבי מאכלים מסוימים. כאשר למדנו קצת על ערכים תזונתיים, פחמימות, חלבונים וכדומה, והתלמידים יכולים לכתוב איפה זה נמצא בפירמידת המזון או בצלחת המנצחת וכדומה. ערכים תזונתיים, אתם יכולים לקחת את זה בכיתות הנמוכות אפילו לכיוון של צבעים. איזה צבעים אתם רואים? כמובן בשפה זרה אפשר לכתוב בשפה זרה את המילים, או משפטים שלמים, זאת אומרת אפשר לתרגל עם זה כתיבה. כתיבה על גבי תמונה בהקשר של מה שאנחנו מסמנים, אז אפשר לעמוד על המיץ ולהתאמן למשל על I drink juice every day, או I drink orange juice, strawberries, I eat strawberries every day, או אפשר להשתמש בזה אפילו בהווה הממושך, I am eating strawberries, I'm drinking juice וכדומה. לשלב את זה באמת במטרות הפדגוגיות שלכם ובחומר הלימוד. אז שוב, זה יכול להיות מדעים, ערכים תזונתיים, שפה זרה, כתיבת משפטים, כתיבת חיבור. אפשר גם להגיד like ו-dislike, זאת אומרת אני אוהב, ואז אפשר לעשות מעין תגובות, או למשל יתרונות המוצר, מה היתרונות התזונתיים שלו,
או מה היתרונות בכלל, זה יכול להיות גם מוטעים, ואז אנשים יכולים להגיב, מכיוון שיש אפשרות להגיב באתר הזה, הם יכולים להגיב אחד לשני ולקיים דיון, דיון על גבי התמונה. רעיון נוסף זה באמת שיעור גיאומטרי, אנחנו יכולים לשים צורות מסוימות, שוב, זה יכול להיות כל דבר, ולכתוב תכונות, את התכונות של המשולשים, את התכונות של הריבועים וכדומה, וכמובן אפשר גם להשתמש בזה ממש למדידה, למשל לומר להם, בואו תמדדו את הצורות על גבי המסך ותכתבו את האורך. האורך של הצורות האלה, כל אחד חייב לכתוב מידע לפחות על צורה אחת, וככה מעודדים את כולם לכתוב. זה יכול להיות משהו חברתי, למשל אם אנחנו רוצים לערוך איזושהי מסיבה, להעלות כל מיני אפשרויות, לכתוב רעיונות שיש למסיבה, איך כדאי לעשות את המסיבה, איזה פעילויות, איזה משחקים, וכאשר עושים את זה על גבי תמונה שמביעה את מה שאנחנו הולכים לעשות, אפשר יותר להתייחס, יותר להיכנס לקונטקסט, יותר להציף רעיונות גם בהקשר של המסיבה, כמובן זה יכול להיות תמונות של כל מיני דברים, גם של משחקים, גם של פעילויות, ובאמת לשוחח ולעשות ציור מוחות על פעילות שאנחנו הולכים לעשות, כאשר כל אחד יביע רעיון והם יוכלו להגיב אחד לשני ולהגיד מה היתרונות והחסרונות של אותו רעיון. אפשר להשתמש בזה גם בהקשר של חיות, שוב זה יכול להיות שפה זרה, משפטים על התמונה, משפטים על החיה, זה יכול להיות צבעים בשפה זרה, זה יכול להיות גם בשיעור מדעים, קצת זואולוגיה, מידע על החיה, אולי כל אחד חוקר באינטרנט או באתר מסוים שאני אראה לכם כמורה, ואז בואו ותכתבו משפט, משהו חדש שלמדתם על החיה. זה יכול להיות גם שלב שהוא יישומי, כלומר נאמר והייתה לנו כבר יחידת לימוד שלמה על כל מיני סוגי חיות, לאיזה משפחות הם שייכים או שייכות וכדומה, ואז התלמידים מיישמים את הידע, זאת אומרת הם כותבים סיכום של היחידה, מה למדתי על החיה הזאת ביחידת הלימוד. אז יש פה איזשהו סיכום ויזואלי שיתופי. אפשר כמובן ללכת לכיוון של מתכונים, למשל להראות תמונה ולהגיד מה אתם חושבים שנמצא פה, איזה סוגי מאכלים, והם יכולים לעמוד על המקום ולהגיד אני חושב שזה פלפל, או אני חושב שזה פפריקה, אני חושב שזה יוגורט, לא, אני חושב שזה מיונז למשל, וככה לעשות מין מדרש תמונה שהוא ממש ממש נהיה ממש ממש ספציפי, כלומר ממש לדבר על מה אני רואה בתמונה, ולנסות לפענח אותה, לנסות לפענח דברים שאני רואה בתמונה. אפילו כתיבת מתכון, למשל, האם יש לכם רעיון למתכון, ואז תלמידים רושמים רעיון למתכון של מה שהם רואים בתמונה. אפשר להשתמש במארגנים גרפיים, אפשר לצייר אותם קודם בכתב יד ואז להעלות אותם, אפשר גם לצייר אותם בפאורפוינט, סוגי טבלאות, ולכתוב בפנים, זאת אומרת פה למשל אנחנו רואים מארגן גרפי שלקחתי מהאינטרנט שהוא בעצם אומר יש לנו פה דמות, בוא נכתוב את שם הדמות בתוך הדמות עצמה, בוא נכתוב את המקום והזמן בתוך הריבוע של מקום וזמן, בוא נכתוב את הקונפליקט בתוך הבועית של הקונפליקט, בואו נכתוב את הפעולות של הדמות הראשית, פעולה פה, פעולה פה ופעולה פה, וכמובן אפשר גם לפצל את הכיתה לקבוצות ולתת לכל קבוצה להכין ביחד, חמישה תלמידים ביחד, למלא את כל הפרטים על הדמות בסיפור, על הסיפור עצמו, על העלילה, ובעצם ככה הם מסכמים ביחד את כל מה שקרה בסיפור וגם מבנים את הידע ביחד. אנחנו יודעים למידה חברתית עוזרת להמון המון תלמידים להבנות יותר טוב את הידע, אז אפשר לפתוח כמה כאלה ולשלוח לכמה קבוצות. אנחנו יכולים להשתמש בכל מיני מארגנים גרפיים אם לקחנו את זה לכיוון הזה, ון דיאגרם וכל מיני אורגנייזרס, היררכיות שעוזרות לתלמידים להבין טוב יותר, אם זה סיפור, אם זה סיפור היסטורי, אם זה טקסט מידעי, כל דבר שקשור בהיררכיה, או אולי במה משותף לכם, ואז אפשר להשתמש באמת בוון דיאגרם, דברים שמשותפים, וביחד כולם מבנים את הידע וכותבים, וזה
דבר מצוין לתחילת נושא, כאשר אנחנו רוצים להגיד, אוקיי, מה אנחנו כבר יודעים על הנושא הזה? וזה מצוין לסוף הנושא, כאשר אנחנו רוצים לסכם את כל הדברים החדשים שלמדנו. אפשר לקחת את זה לנושא של עונות, לחלק את התמונה לארבע ריבועים. ארבע ריבועים, ובעצם לכתוב איך אני מרגיש בכל עונה. או מה מזג האוויר שאני רואה, ובהתאם לרמה של התלמידים. אז אם אנחנו מדברים על אקלים, אנחנו אולי נרשום מושגים באקלים, דברים שקורים בעונת החורף, דברים שקשורים לשלג, או לאביב וכדומה. וזה יכול להיות גם איזושהי פעילות חברתית. איך אני מרגיש בכל עונה, איך הגוף שלי מגיב, מה אני אוהב יותר, ולמצוא דברים שמשותפים לנו כתלמידים. זהו, אז לסיכום, זה האתר teamimg.now.ch, ככה הוא נראה, אליו מעלים תמונה, ושוב התמונה היא נשארת רק ל-48 שעות, אז זה רק כאשר הפעילות היא קצרה ותסתיים אחרי 48 שעות. אז שיהיה לכולם בהצלחה ותהנו. ביי ביי!